לדעת מה ציירת? אולי. סתם לא, שום דבר. את הולכת לקחת את האצבע שלך בצורה כזאת. מצוין. ואני רוצה שתדמייני את התמונה שציירת, את הציור. ותריצי אותו בראש. בזמן שאת מריצה אותו בראש, אל תציירי אותו באוויר, אבל האצבע שלך תהיה חייבת לזוז. קחי את הכרטיסים שנייה, כדי שגם הם יראו, אני לא אצייר את זה בקטן, אני אצייר את זה בצד יותר גדול. תזכרי, תישארי עם האצבע. קדימה. אוקיי. מצוין, יפה. תמשיכי. אני לא טוב בציור, אני אומר עכשיו. אוקיי. רגע, מישהו כמה אוקיי. את יכולה לעצור. את יכולה לעצור. כן, תראי, יש לי משהו. אני מאוד מקווה שזה זה, או לפחות שזה יהיה דומה. אוקיי? נותן לכם את הכרטיס. חן, מה ציירת? פרפר. לא!